ואת הצעצועים שלי, הם כולם שלי, שלי, שלי. בדיוק התכוונתי לשחק בה לבד לגמרי. וואו, כדורים קופצים. לשחק בהם לבד לגמרי. וואו, קוביות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 קוביות. כל כך הרבה קוביות. אולי נבנה יחדיו מגדל גדול? אני מעדיף לשחק בקוביות. לבד לגמרי? אני מבין. כחליליות! הן החברות שלי! מסיבת המספרים תכף מתחילה. קדימה, בוא נלך ביחד. יאי, מסיבת המספרים. שמי מספר אחד תמיד בראש אצעד. שתיים